ביקשתם ממני מתכונים, אז בואו נכין עוגת זוקיני ונדבר, כן? עוגת זוקיני. התחילו בלגרד. כשאתה חי עם ADHD, אז דברים שנתפסים כרגילים הופכים להיות מאתגרים ומתישים יותר. מה שיכול להביא למצב שדברים שאנשים אחרים עושים ביותר קלות, לך לוקח יותר זמן. שכחתי להגיד, תקררו את זה על מסננת וקערה, תכף תבינו למה. זה אחד הדברים הכי ADHD שלי. בזמן שאחרים מקימים משפחה, או קונים את בית החלומות שלהם, פותחים קרנות השתלמות, או תיקי השקעות, ההצלחה שלך היא זה שהצלחת לצחצח שיניים בבוקר, או לזכור לשלם חשבון ארנונה בזמן. וזה יכול לגרום לך להרגיש באיחור בזמן שכולם מתקדמים. טיפה מלח כדי שהזוקיני יוציא נוזלים, לא הרבה. ניתן לזה לשבת כמה דקות שהזוקיני יתחילו להזיע, כדי שיהיה לנו קל יותר להוציא ממנו את הנוזלים. 2 ביצים. וזה יכול לגרום לך להרגיש כמו כישלון, חסר ערך או נטל. שוט אספרסו, אני השתמשתי בקפסולה של נספרסו בטעם מגוזי לוז. זה לא ממומן, אבל נספרסו, אם בא לכם, אני זורם. ה-ADHD מקשה בלארגן מחשבות, לתעדף משימות ולהתמיד בהן. 2 כפות של סירופ מייפל או כל ממתיק אחר שבא לכם. אני כן מנסה לרדת במשקל, אז אני מנסה כמה שפחות סוכר מעובד. לכן, לנו קשה לבנות את המומנטום הזה שהחברה מצפה מאיתנו שנבנה. וזו תחושה שאנחנו מרגישים אותה מגיל מאוד מאוד צעיר. יוגורט חלבון בטעם שוקולד, שוב, לא ממומן, אבל וואלה, אני זורם. תחשבו על כל הפערים שפתחנו בבית הספר. עכשיו, בתור מבוגרים, הפערים האלה לא נעלמים, הם אפילו מתעצמים. והתחושה הזאת שהרגשנו היא גם לא נעלמת, היא מתחזקת. כי הציפייה מאיתנו רק עולה. 3 כפות קקאו. אבל העובדה היא שקשה לנו יותר לבנות ולשמר מערכות יחסים זוגיות, לסיים לימודים, להתמיד במקום עבודה, וזה יכול לגרום לתחושה שאנחנו בפיגור. בערך כפית קינמון, ואם לא הגעת לאנשהו עד גיל מסוים, זה אומר שאתה לא בסדר. 3-4 כפות קמח לבן רגיל. למשל, אם לא קנית את בית החלומות שלך ולא הקמת משפחה עד גיל 35, אתה בפיגור, או גרוע מזה, אתה לא מתאמץ להצליח בחיים. חצי שקית אבקת אפייה. אבל חשוב לזכור שכל מוח עובד אחרת, בטח אם יש לך ADHD, וזה טבעי ולגיטימי. בערך 50 גרם של שוקולד מריר, זה בשביל הפינוק. וגם חשוב לזכור שלעמוד בציפיות של החברה לא בהכרח מגדיר הצלחה. הצלחה זה מושג אינדיבידואלי, ואף אחד מכם לא צריך להגדיר לכם מה זאת הצלחה. אתם לא חייבים תואר, משפחה או בית עם בריכה גדולה כדי להרגיש הצלחה. אתם בטח לא צריכים לרצות אחרים כדי להרגיש הצלחה. זה קשה, כי אנחנו נוטים להיות טיפוסים מרצים. אנחנו מאוד אוהבים אישורים מבחוץ. שימו את השוקולד בצד, תכף אנחנו נחזור אליו, וקחו את הקערה. ונערבב את מה שיש בפנים. תלמדו להיות מאושרים ממה שיש לכם, וזו ההצלחה הכי גדולה שאפשר לשאוף אליה. בסופו של דבר, אם לא נהיה מאושרים ממה שיש לנו, לא נהיה מאושרים לעולם. תבינו מה המשמעות של ההצלחה בעיניכם, לא בעיני אחרים. זוכרים את הזוקיני? בואו נתחיל לסחוט אותו. אתם לא לבד בתחושה של הפיגור מאחורי השאר. אתם לא היחידים שמרגישים שהם עושים הרבה ולא מספיקים כלום. אתם לא לבד. תראו בעצמכם, אם אתם מרגישים את התחושה הזאת, תעשו לייק לסרטון. בואו נראה כמה מאיתנו מרגישים ככה. תחממו תנור ל-180 מעלות. את הזוקיני להכניס לתוך הבלילה. תזכרו שתמיד יהיה מישהו שירצה מאוד להיות איפה שאתם נמצאים עכשיו. גם חצי מהשוקולד שחתכנו, אני שם בתוך הבלילה. ולהתחיל לקפל ולאחד את הכל. תתמקדו בצעדים קטנים, תתמקדו בלהגיע כל יום עבור עצמכם. קחו תבנית ורססו אותה בשמן. ויהיו פעמים שתיפלו, ותזכרו ששני צעדים קדימה וצעד אחד אחורה זה עדיין צעד אחד קדימה. תעבירו את הבלילה לתוך התבנית. ואם ממש קשה לכם, אז תעצרו רגע, תסתכלו ותראו איזו דרך מדהימה עברתם עד לנקודה שאתם נמצאים בה עכשיו. את שאר השוקולד אני לוקח, מפזר מעל ולתנור לבערך 30-45 דקות עד שקיסם יוצא יבש. תבינו שאנחנו לא עוסקים פה רק ביד. אנשים רואים את התוצאה הסופית, אבל שוכחים איך מגיעים לשם. תהיו גאים בעצמכם. אני יודע שאני גאה בכם.